שלום רב לכם. אורח מחוץ לזמן היום הוא רב וסופר אמריקאי-ישראלי. לפני 33 שנים הוא הקים את הקרן לידידות, ומאז הוא מכהן כנשיא הקרן הזאת. הוא גם חבר בחבר הנאמנים של הג'וינט. הוא הוסמך לרבנות בישיבה יוניברסיטי בניו יורק, וסיים את לימודי הדוקטורט בפילוסופיה של הדתות באוניברסיטת קולומביה. הוא כתב עד כה 6 ספרים, בעיקר בנושאי יחסים יהודים-נוצרים, וזכה בפרסים רבים על פעילותו, בין היתר גם בפרס הג'וינט על שם ראול ולנברג. שלום לרב יחיאל אקשטיין. שלום, טוב להיות איתך. תודה. אולי תסביר לנו קודם כל מה זו הקרן לידידות, ומאיפה, איך הגעת לרעיון להקים את הקרן הזה? האמת היא שקרן לידידות הקמתי לפני 15 שנה, כשהגשמתי את החלום האישי שלי לעלות ארצה. אבל כפי שאמרת, התחלתי את הארגון לפני 33 שנים, התחלתי את הדיאלוג הראשונים בעולם עם אבנגלים. אבל מאיפה בא הרעיון בכלל? איך זה הגיע הרעיון? סייעתא דשמיא, אני לא יודע. אני הייתי הראש של יחסים בין יהודים ונוצרים ל-Anti-Defamation League. הליגה נגד השמצה. ושלחו אותי לשיקגו. כן. ובשיקגו אז פגשתי במקרה אבנגלי שהוא היה ראש של בית ספר אוניברסיטה אבנגלי. בשיקגו. בשיקגו. ואני דימיתי לעצמי שאבנגלים הם קצת משוגעים, קצת מטורפים בזמנו, לפני 35 שנה. ממש פחדתי. כל החברה האמריקאית פחד מהם, מה הם רוצים, האם הם רוצים שנצרות יהיה הדת של המדינה. אבל פגשתי אותו, הוא היה נחמד, הוא היה פיקח, הוא ידע את התנ"ך, הוא היה מבוסטון. אז לא כאילו שהוא היה ממיסיסיפי באיזשהו מקום. גילית שהשד לא כל כך נורא. נכון. והתחלנו את הדיאלוג הראשון, וזה נהיה 2 ו-3, ובמשך הזמן זה היה המקצוע שלי. וכשהבאתי את ג'רי פולוול, עליו השלום, הבאתי אותו. מה הוא היה? ג'רי פולוול היה אחד, היו כמה נוצרים אבנגליסטים מנהיגים שבאמת עבדתי איתם כדי להוביל את השינוי שנוצרים יהיו אוהדי ישראל. Okay. זה לא היה שם. לפני כן שם, זה לא היה. לא, בכלל לא. אז אנחנו התחלנו את הנושא של תיירות נוצרית. לישראל. לישראל. ועכשיו זה הולך בעצמה, יש... אבל זה רק מאמריקה התחלתם את זה? או... התחלנו באמריקה וקצת באירופה בזמנו. עכשיו אנחנו בכל העולם, יש לנו משרדים בקוריאה, בברזיל, באוסטרליה, בקנדה, בארצות הברית. אבל אני מבין שמטיולים או מתיירות לישראל... זה התגלגל למוסד פילנטרופי, לפילנטרופיה. אז זה לא היה למשך 15 שנים הראשונים, בעצם זה היה דיאלוג שאני הייתי הליאזון בין מדינת ישראל... המקשר, כן. מקשר, בין מדינת ישראל, שגריר בעצם, והנוצרים האבנגליסטים. וגם... שגריר בין העולם הנוצרי-אבנגלי לקהילה היהודית בארצות הברית. כי מבין. הם לא אהבו מה שאני עושה שם, אבל אחרי הפגישה עם ג'רי פולוול, שהוא היה אחד מהגדולים ביותר, הוא פגש את מנחם בגין עליו השלום, וזה נתן לגיטימציה לי להביא את הגשר לתוך החברה. בסך הכל, אז לא גייסנו כסף, זה היה ארגון. ולפני 20 שנה כמעט,
בזמן שהיהודים בברית המועצות לשעבר יכלו ב-92-3 להתחיל לצאת. אז התחלנו טלוויזיה, בטלוויזיה, אינפרמרשל, 30 דקות. ופתאום הלכנו, היינו ארגון עם 4 אנשים, 5 אנשים, עם תקציב של אולי $1 מיליון, והרוב בהם יהודים. עכשיו, אחרי 33 שנים, אנחנו הפילנתרופיה הכי גדולה פה בארץ, אפילו בעולם, יש לנו מיליון... רגע, רק שנייה, אני רוצה להבין קודם, מאיפה הגיע הרעיון להתעסק בפילנתרופיה? כי היה צורך להביא, לגייס כסף למען העלייה של יהודים מברית המועצות. משם זה התחיל. זה התחיל. אני מבין. וזה היה לפני 15-20 שנה. כן. אז משך השנים הראשונים זה היה כזה דיאלוג, אורגניזציה, אבל מלפני 92-3 התחלנו דרך הטלוויזיה לגייס כספים. דרך הטלוויזיה? כן. דרך הטלוויזיה בכל ארצות הברית, וגם הרדיו, ודירקט מייל, וגדלנו בצורה מטורפת. במשך ה-33 שנים, לא היה לנו אפילו שנה אחת שירדנו בתקציב. ועכשיו אנחנו $150 מיליון. בשנה מגייסים. בשנה. ואנחנו הפילנתרופיה הכי גדולה בעולם היהודי, במיוחד בזמן שיש וקום בצרכים שיהודים צריכים אותם, ביטחון. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה להבין, כל הכספים, אתה אומר, $150 מיליון בשנה, מה אתם עושים עם הכספים אז האלה? אז א', הקמת... היום, מה אתם עושים? א', לפני 15 שנה, היה לנו גם משרד בוושינגטון, והייתי עובד עם הסנט ועם הנשיא על כל מיני נושאים, במיוחד אני הייתי ליאזון עם סין ל-religious liberty. חופש דת. נכון, והייתי נוסע לשחרר כומרים ודברים כאלו. והייתי עם הנשיא קלינטון, והסתכלתי והייתי כמעט 50 לפני 15 שנה ואמרתי אם לא עכשיו אימתי ליבי במזרח החלטתי למחרת לסגור את המשרד ולעלות ארצה. עשית עלייה. כך עשיתי וכשהייתי פה אז הקמתי גוף בעצם שיהיה המקום שמשמה משתמשים בכסף. אז יצא כזה דבר, International Fellowship of Christians and Jews, שזה שם הארגון שלנו שבכל העולם, והם מגייסים, אנחנו דרך ככה מגייסים את כל הכסף, יש לנו 1.6 מיליון תורמים. 1.6 מיליון תורמים. כולם נוצרים אוונגליסטים? 99% מהם נוצרים. איך מגייסים מנוצרים אוונגליסטים כאלה סכומים? זה... לא רק טלוויזיה ורדיו ופרסומות, זה צריך עבודה הרבה יותר יסודית ועמוקה, לא? טוב, עבדתי 33 שנה, אנשים באים לפעמים ואומרים, you're an overnight success. Overnight success שלקח הרבה שנים. ועבודה, אבל ברוך השם זה ממשיך לגדול, והאמת היא שזה גדל עכשיו כולם, כמו שדיברנו לפני כן, APAC, כולם רוצים לנצל כן. את השוק הזה שפתחתי לפני 33 שנים, שיש לנו אוהדים, בעולם במיוחד, לא תיארתי לעצמי עד כמה שהעבודה שלנו יהיה חשוב, לא רק באופן כספי, אבל באופן סטרטגי. אז פה אני רוצה באמת להבין, כי מאז שהתחלת, כבר יותר מ-30 שנה, כמו שאתה אומר, נתת לי קודם איזשהו רמז, ואני רוצה להבין את זה יותר לעומק. חל שינוי
בהבנה, בתפיסה של הנוצרים האבנגליסטים מאז עד היום כלפי ישראל, שינוי... נכון. מה? אנחנו שינינו את ההיסטוריה של 2000 שנה שנוצרים היו תוקפים את היהודים ואנטישמיות. אנחנו שינינו את זה לגמרי שעכשיו נוצרים שהם מאמינים בתנך, במיוחד פרוטסטנטים, אבנגלים רובם פרוטסטנטים, אז שינינו את המצב שעכשיו יש לנו מאות מיליונים של נוצרים שרוצים להזדהות איתנו, ושאני ואנחנו דרך הקרן הצלחנו לגייס, אנחנו גייסנו מהם ב-15-20 שנים האחרונים $1.3 מיליארד לנוצרים. לטובת ישראל והיהודים. לטובת ישראל והעם היהודי. אנחנו גם תורמים $30 מיליון לנזקקים יהודים בברית המועצות לשעבר. אנחנו עושים משהו שזה לא... לא מדברים על זה הרבה, אבל אנחנו נותנים כסף לביטחון למוסדות יהודיים ביותר מ-60 מדינות. מה אתה אומר? יש פה אגב תמונה... זה ג'רי פאוול. זה האבנגליסט הזה שפגשת אותו בשיקגו. נכון. הוא בא, הבאתי... הוא היה ג'רי פאוול... הוא פתח את הדלת. הוא פתח את הדלת. אחד מהם, גם פאט רוברטסון, הוא השני. שניהם היו גדולים. הוא נפטר להראות את השינוי. כשאני הבאתי אותו... לארץ. גם לארץ, אבל כשאני לפני כן הבאתי אותו לבית כנסת שלי בשיקגו, לנאום, לתת דרשה. וכל היהודים בשיקגו, הפדרציות, התנגדו, מה זה אני מביא, כזה בן אדם, he had the moral majority בזמנו, ש... היו סימני שאלה. יותר משאלה, שהצטרכתי לביטחון. כן. אבל כשהוא נפטר לפני 5 שנים, אז אני גם יש לי את התואר, אני לא משתמש בזה, אבל שגריר רצון טוב ממדינת ישראל. כן. משרד החוץ. אז אני, ביקשו ממני, סלי מרידור שהיה אז השגריר, שאני אייצג את מדינת ישראל בלוויה שלו. אז להראות, זה בדיוק דוגמה איך שהקהילה היהודית בשנים הראשונים, ויש עכשיו אפילו כמה רבנים... תכף אני מדבר על הביקורת, אני רוצה לדבר. שעושים ביקורת, אבל עכשיו... אני חושב שרוב, אולי כל העם היהודי יודעים שבלי שום מיסיונריות, כי זה הקו האדום שלי. אני אעבוד איתם, אני אגייס כספים, אבל בלי שום מיסיונריות. אז עכשיו אתה לוקח ממני ממש את השאלה הבאה, ככה, באמת, ככה, באופן ישיר, נגיד שאף אחד לא שומע אותנו. כן. אתה, תגיד לי את האמת, אתה לא חושש מהם. מהאבנגליסטים האלה, כי אני אגיד לך למה, כי הם הרי לפי האמונה שלהם מאמינים שבסוף כולם צריכים להתנצר, להפוך להיות נוצרים. יש פה משהו שהוא נראה בעיני האנשים חשוד, ואצלך זה לא חשוד? א', זה היה חשוד, וזה איך שמשנים היסטוריה. אם רוצים לבנות גשרים עם העולם הערבי, צריכים, רק חזרתי ממורוקו, דוגמה למופת, איך שיהודים ומוסלמים יכולים לחיות ביחד, אבל צריכים לצאת, להושיט יד אחד לשני. אז לכן הגמרא, כתוב בגמרא לגבי גויים, כבדהו וחשדהו. אז אני לא סומך על אף אחד. אני סומך על חיילי צבא ההגנה לישראל, החיילים הקדושים שלנו, אני סומך על ריבונו של עולם,
ואני בונה גשרים שלא היו שם לאלפיים שנה עם מאות מיליונים נוצרים שעכשיו הם אוהדי ישראל. אבל אתה מבין. אז האם אני מפחד? האמת היא שאני עשיתי, אני חילקתי בין אלו שמאמינים שבסוף כל העולם, כולל היהודים, יבואו לנצרות, ובין אלו שעושים דברים כדי להביא את זה למיסיונריות. אבל אתה מבין. אז מה שהם מאמינים, אפשר להתמודד איתה. אבל אתה מבין את החשדנות שיש כלפי נוצרים שתורמים כסף לישראל. כן, זה מה שאני קורא דעות קדומות. יש אנשים שלא, שהם מסתכלים על נוצרים, הגוי is a goy, ולא מבחינים בין קתולים לפרוטסטנטים, בין אבנגלים ללא אבנגלים, בין אלו שהיו בהיסטוריה לבין אלו שעכשיו קיימים. זה עניין של דעות קדומות וכמה פתוח אנחנו לבנות גשרים. האמת היא שהסוד, מה שהצליח אצל היהודים ואצל ישראלים כן. לקבל את העמדה שלנו, זה כסף. זה כשאנחנו... מה אתה אומר לי שכסף קונה הכל? בדיוק. כן, אה? קצת. שהכסף היה ההתחלה, כשיש מוסדות, שבנושאים שאנחנו מחלקים כסף להם, והם צריכים כסף כי יש וקום בכל מיני מקומות של העולם היהודי, של הארגונים שהיו בשליטה למשך 100 שנים. עכשיו אין להם כסף. הסוכנות היהודית, אפילו הג'וינט, הולך ומדדר עם התקציבים שלנו. כל הארגונים, הפדרציות והכל, ואנחנו, א', ממשיכים לעלות, התקציב שלנו יותר גדול מכל המקומות האלו שהרחיקו את עצמם מאיתנו, אבל אתה... מהגויים. אבל תגיד לי, איך אתה מתמודד? אתה רב. כן. אתה יהודי דתי. כן, אני מנסה. איך אתה בכל זאת מתמודד עם הביקורת, לפעמים אפילו ביקורת נוקבת שיש כלפיך, וכלפי הארגון שלך מצד הציונות הדתית-לאומית. איך אתה מתמודד עם הביקורת? זה מוזר שזה בא מהציונות הדתית, כי האמת היא שעם החרדים אין לנו בעיות. עם חב"ד אנחנו עובדים שנים, עשרות שנים אנחנו עובדים עם חב"ד בכל העולם. אבל עם הציונות הדתית לא? יש ארבע... כי שם הביקורת העיקרית. נכון. וזה מוזר בגלל שהם כל כך שווים. יש להם את אותם, הרבה מאותם הדעות, ויש אפילו עוד ארגונים קטנים, אנחנו גדול, אבל יש ארגונים קטנים בשטחים שמגייסים כסף מאבנגלים, שנותנים להם כסף דווקא בשטחים, בגלל שהם שניהם מאמינים שהקדוש ברוך הוא נתן את כל ארץ ישראל ליהודים. לעם היהודי, ולכן האבנגלים אומרים, אין לנו, אין לראש ממשלה ולממשלה את הלגיטימציה להחזיר שטחים. אבל זה לא דרכך. אבל זה לא דרכנו. אז זה מוזר שזה בא מ... אבל זה רק, להגיד את זה, זה רק 4 רבנים שיש להם בעיה. ואני כתבתי, והם תמיד מנצלים כל הזדמנות לתקוף אותי ואותנו, ואומרים שאסור לקבל כסף מאיתנו. אז מה שקרה במשך השנים, זה התחיל שהרבה מה... בתי חולים החרדים או מוסדות חרדים קיבלו כסף מאיתנו, אבל לא היו מוכנים לפרסם את זה שזה בא מנוצרים. אז הפסקנו לתת להם כסף ולעבוד איתם.
או שמכבדים את התורמים שלנו, הבנתי. כפי שהם, בגלוי, ולא בסתר, או שהם לא מקבלים כסף. אבל יש ארבע רבנים שממשיכים להגיד שאסור לקבל כסף. אז היה לי באחד מהעיתונים החרדים, או הדתיים, חרדל. אנחנו שיפצנו או בנינו 3,800 מקלטים. בארץ. בארץ, רק בצפון. יש מאות יותר אפילו בדרום. כמעט כל ה-MRIs בכל הבתי חולים. המכשירים. המכשירים, זה הם שלנו. תרומות שלכם. אז כתבתי, אם חס וחלילה יהיה עוד מלחמה, והם יצטרכו את המקלטים האלה, את ה-MRI הזה. כי אין כאלה, אין אחרים. אז האם הם פוסקים שאפילו בזמן שזה פיקוח נפש? הם לא השתמשו בזה. ככה הם אומרים. תגיד, אתה חושב ש... זה בושה. זה בושה שיש אנשים עם דעות כתומות כאלו, ולכן זה לא הפתעה. אני אגיד את זה, אולי זה לא הפתעה שאין שלום. טוב, עכשיו רגע, לפני שנלך לפוליטיקה. אני רוצה להבין ממך, אם אתה חושב שהדרך הנכונה להתמודד עם בעיות של עוני ומחסור מדינת ישראל זה דרך תרומות ולא דרך פעולות יזומות של ממשלה, של כנסת. אתה שואל את השאלה ששואלים אותי במשך כל השנים. האם אנחנו לא לוקחים את האחריות מממשלת ישראל לעשות את מה שאנחנו עושים? נכון. והאמת היא שמצד אחד כן. אבל אנחנו, אני אגיד לך דוגמה. אנחנו עבדנו במשך השנים הראשונים, הייתי עולה חדש, רציתי לעבוד עם, ואנחנו עבדנו בשיתוף פעולה מאז אמנון ליפקין שחק, עליו השלום שהיה רמטכ"ל, עד היום, ועם כל ראש ממשלה שהיה, ועם חברי כנסת, ועובדים איתם. אבל היה לנו פרויקט מיוחד. אין פה בארץ לגבי עוני. אין פה בארץ פרויקט לביטחון תזונתי לאומי. מישהו שהוא עני מקבל קשיש 2,600 שקל לחודש. ביטוח לאומי. ביטוח לאומי, אפילו הם אומרים שזה רק די ל-40% מהצרכים שלהם. אז כשאני רואה מצב כזה, אז השתתפנו עם הממשלה ואמרנו, בוא נתחיל פרויקט לאומי לביטחון תזונתי. safety net, רשת ביטחון. כמו בארצות הברית יש food stamps. כן. למי שאין לו לאכול. שנתיים וחצי, עבדנו על זה. אנחנו אישרנו $30 מיליון, הממשלה אישרה $30 מיליון, אחרי שנתיים וחצי זה לא זז, לא היה ביצוע. דרך אגב, אחרי כמעט 5 שנים, אין עוד. אין כזה דבר. אז אמרתי, אני אעשה לבד. בדיוק. אז התחלנו לעבוד פחות ופחות עם הממשלה. כמו שלבד הבאת העולים מאוקראינה. נכון. לבד. התחלנו, לא רק לבד, התחלנו, אנחנו תרמנו במשך השנים $188 מיליון לסוכנות היהודית. אבל משום כל מיני סיבות התחלנו בעצמנו. אז הנושאים שלנו זה עלייה, קליטה, עוני וביטחון בישראל ובכל העולם. מתי שאנחנו יכולים לעבוד עם מוסדות או גורמים אחרים, אם הם עושים את העבודה הטובה, אז גזון תהד. אם הם לא עושים את מה שעושים, אז יש לי, כשיש כן. ילד שצריך מגפיים בחורף, וזה לא בתקציב של הממשלה, אז אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו עושים.
אנחנו תוקפים את הממשלה בזה שלא לוקחת אחריות לחלשים. שאנחנו עושים את זה. או שעושים את זה וגם אומרים שזה אחריות הממשלה. כן, יוצא מהכלל. תשמע, הזמן בורח לנו. סליחה. אבל אני יודע גם שאתה, יש עוד צעד פחות ידוע באישיות שלך, שהיית צעיר. אוי, כשהייתי צעיר. היית גם זמר. אוקיי. ושר שירים של הרב קרליבך, נכון? ואתה עוד עושה את זה היום? הייתי שר איתו בזמנו. היום אתה כבר לא עושה את זה יותר? לא כל כך, אבל הייתי עם גיטרה, עשיתי חמישה records, אז זה מראה לך כמה... חמישה תקליטים. תקליטים. ועל כמה מהם הם נהיו מפורסמים. שרתי את השיר בפעם הראשונה, זה היה בתקליט, של כל העולם כולו. זה שלנו, שלי. כל העולם כולו גשר צר מאוד. גשר צר מאוד. החבר שלי, ברוך צ'ייט, חיבר את זה, זה לא של קלבך. זה של מישהו אחר, ועכשיו... אז הקלטתי את זה ושרתי את זה בקיץ, של 73 okay. בבנייני אומה והיכל התרבות, ואחר כך שרתי את זה okay. במוצבים של הצבא בזמן המחנה. אז תשמע, אנחנו רוצים להיפרד על רקע שיר שאתה ביצעת בפעם הראשונה, לחן של, כמו שמה, ברוך צ'ייט, כן. את הגשר צר מאוד הזה, ולא לפחד כלל. אמן. הרב יחיאל אקשטיין, תודה רבה לך שבאת על האולפן שלנו. תודה רבה. טוב שחזרת אלינו. הרבה הצלחה. גם לכם. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של מחוץ לזמן, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. כל העולם כולו, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. Behind.